עכשיו אנחנו למה שמתחולל בעיתונות הישראלית, כמובן בהקשר של מערכת הבחירות, אבל לא רק, והמאבק שמתנהל, צריך לומר כמעט מאבק דמים, בין ידיעות אחרונות לבין ישראל היום. האירוע האחרון היה כמובן פרסום המסמך, מסמך ההבנות של נתניהו לכאורה עם הפלסטינים ועם האמריקנים, חזרה לקווי 67, כל הדברים שדיברנו עליהם קודם לכן. אבל ברקע כמובן המאבק נגד ישראל היום שהגיע הנה לכנסת בדמות הצעת חוק וכל מה שהתחולל בהקשר הזה. אמנון לורד, עורך אתר מידה וכתב מקור ראשון, שלום לך. שלום. ושלום גם לעוזי בן זימן, מייסד העין השביעית. אז מה שהתחיל בקמפיין של עיתונים, מסתיים בקמפיין של עיתונים? אגב, מהלך לגמרי טבעי. מערכת בחירות שלמה ומה שעומד על הפרק זה הישרדותם של שני עיתונים. אנחנו לא יודעים על זה באופן מוצהר, אבל יש סימנים טובים שדיברנו על זה, אני חושב אפילו פה, שכל העניין התחיל בגלל התסכול של נתניהו מהכישלון שלו לסכל את המהלך שניסה לעצר את צעדיו של ישראל היום. ואנחנו מסיימים את זה באמת בריב די בוטה בין שני עיתונים, שהוא לא רק מהדהד את מערכת הבחירות, אלא הוא ריב על עצם הקיום של שניהם. אז זהו, אז אמנון לורד, תראה, הכותרת היום של ישראל היום, מעבר להכחשה ולציטוט של בני בגין שאמר ידיעות זה חרפה לעיתונות, כאילו שזאת כותרת עיתונאית של היום, אבל היעד של נוני מוזס להחליף את השלטון כדי להיות ראש הממשלה בחדר האחורי. אני רוצה להבהיר רגע את החוויה של לבלות שלושה ימים באמריקה ולחזור לישראל. כן. את נתקלת במיינסטרים, זה לא ישראל היום נגד ידיעות אחרונות, זה ידיעות אחרונות והארץ ושאר ערוצי האינטרנט, שהייתי מגדיר אותם יחד חוויה של חזרה לכלא מחשבתי ואינפורמטיבי. ישראל היום רק סכר שבולם חלק מההשפעה על אנשים אחרים, אבל הריכוז הזה של כל ערוצי התקשורת בהפגזה בלתי פוסקת של דמוניזציה נגד ראש הממשלה, זו תופעה ייחודית. זה גם הפעל, העיתונות הישראלית היא במחנה, רק לא ביבי. זה לא מחנה, זה כלא. ולכן הציבור שונא אותם, כי הוא שונא את הסוהרים. אז מה הדאגה הגדולה? אם הציבור הישראלי לא מאמין לעיתונות הישראלית ולא אוהב אותה. לכן גם גרבוז חשוב, כי הוא מבטא את התת מודע של הסוהרים. הסוהרים מהתקשורת. וזה לא דברים שנויים במחלוקת, והם לא פוגעניים. זה גזענות שאני לא חושב שאפילו דודו טופז התחרה בזה. אלה דברים גזעניים ברמות פראיות. רגע, מי הסוהרים? מי הכלואים בתוך אותו כלא? העיתונאים של ידיעות אחרונות, הארץ, ויינט, וואלה, ערוץ 2. כן. יש עוד משהו ששכחתי. רגע, והם מה? את מי הם קולעים? הם קולעים את הציבור הישראלי. אז איך זה שהציבור מקבל הישראלי כל כך ימני, הברית ולאורך שנים גוש הימין הרבה יותר גדול? כלומר, אי אפשר מצד אחד להגיד שהם, כי הבראז' הוא, תראי, את לא יכולה להפוך בן אדם לעשות לו ניתוח מין באמצעות מאמר מערכת בארץ. אבל את יכולה לקטוש כל הזמן את האדם שמלכד את הימין, שזה נתניהו. ואם את קוטשת אותו, את בסופו של דבר מקבלת מפה מפוצלת שאחרי הבחירות היא תקשה מאוד על השלטון במדינה. ולגופה של הכותרת הזאת שהיעד של נוני מוזס הוא להחליף את השלטון, באמת אתה חושב שזה היעד של נוני מוזס? לא יודע. לא יודע. זאת כותרת, אתה עיתונאי כל כך הרבה שנים, זאת כותרת? אבל אני שואל אותך, תראי, במשהו, אם העיתון הזה בעצם אומר שנתניהו הוא ימין קיצוני מצד אחד, והוא הסית לרצח רבין, ומצד שני הוא שמאל קיצוני שהולך לסגת אחורה מ-67, אז מה יש לנו כאן? זאת המלצה לציבור הערבי להצביע לליכוד? אז אני רוצה לשאול אותך, עוזי בן זימן, יכול להיות שצודק אמנון לורד שהוא אומר שהתקשורת הישראלית היא לא עשתה יד אחת, כי אין איזה פורום באמת שכולם יושבים ומקבלים החלטה איך לתקוף את בנימין נתניהו, אבל היא די מונוליטית. תראי, ברגע הזה זה מצטייר כך, במידה מסוימת, לא במידה מוחלטת, אבל זה אומר דרשני, למה זה כך? למה דווקא במערכת הבחירות הזאת פתאום כל התקשורת היא אנטי ביבי? אני לא קונה את זה שזה תוצאה מאיזושהי, בוודאי לא מאיזשהו ארגון, אלא יכול להיות שמי שמצדד בנתניהו צריך לשאול את עצמו למה זה כך? האם התקשורת באמת משקפת את רכשי לב הציבור? את זה אנחנו נראה ב-18 למרץ.
אבל תראה, גרבוז לא דיבר נגד נתניהו, הוא דיבר נגד אנסים, רוצחי ראש ממשלה ומנשקי מזוזות. מי דיבר? גרבוז. אבל גרבוז בכלל לא עיתונאי לצורך העניין הזה, הוא לא כותב בשום עיתון. הוא מבטא את הלכי הרוח של אליטת התקשורת. אבל זה כי נוח לך לטעון את זה. הוא ביטא את דעתו, כי אם אתה רוצה אשכנזי, מזדקן, איש מאוד שנון ומאוד חריף, שזאת מישהו דעתו. מישהו שלקחו לו את המדינה מתישהו. יכול להיות, אבל מה זה רלוונטי למה שאנחנו מדברים פה היום? אנחנו מדברים על הצורה שבה התקשורת מסקרת את הבחירות. גרבוז הוא כבר לא עיתונאי, פעם הוא כתב טור נהדר. תראה, אבל אני חושב שזה לא... מאוד מעניין שנגיד בארץ, שני מאמרים מאוד רציניים, תקפו דווקא את אלי ויזל, בובת סמרטוטי מהשואה. מאיפה זה צץ? מאיזה חור? מאיזה מאגר... מאיזה מרבצי שנאה זה פרק? בוא נצטט את הדברים של חגי הוברמן, שכותב היום על אלמנה. שחגי הוברמן יחליט מי יהיה ראש ממשלה. ומה, רוגל אלפר מחליט מי יהיה ראש ממשלה? לא, אבל הוא... גם הוא לא מחליט. כלומר, יש פה מאמר שאפשר... אני חושבת שגם אנשי שמאל הרימו גבה כשהם קראו אותו, המאמר של רוגל אלפר, ויש מאמר של חגי הוברמן... ורבית הכט. סליחה? שאני מאוד מעריך אותה. גם היא כתבה את המשפט הנוראי הזה על אלי ויזל. נו, אז זה בעלי תורים, נו, אז מה? מה זה מוכיח? זה מוכיח שיש פה איזה תת מודע של אליטה שמאלנית שעושה דמוניזציה לכל דבר שמתקרב אפילו לבנימין נתניהו. אז איך נתניהו כולל ניצח אותי, בכל כולל אותי. איך נתניהו ניצח בכל מערכות הבחירות? מה זה סתם? הוא הצליח להרכיב ממשלה, הוא לא ניצח. בסדר. אבל המצב שלו עד יום הבחירות היה לאין ארוך יותר טוב ממה שלפי הסקרים זה היום. מה, זה תוצאה ממה? כוח עליון? או זה תוצאה מזה שהתקשורת, נעזוב את המון הציבור, לא אתה ולא אני מייצגים אותם. התקשורת ברובה, בחלקה הגדול, מבטאת מיאוס מנתניהו. צודק או לא צודק, אני קטונתי מלהגיד אם זה יחס מוצדק. אבל היא פשוט עושה את התפקיד שלה. אבל השאלה היא לא עושה את התפקיד, הדעות. כי בימים שנתניהו היה בארצות הברית, ניסו בכל צורה, והכתבים דיברו על זה ביניהם, בתקשורת הישראלית ניסו למסך את האירוע של הנאום, כאילו הוא לא קיים, שמו כותרות מלאכותיות, העיקר כדי לדחוק את זה הצידה. חייך, זה היה בשידור ישיר בשלושת הערוצים. ברגע מסוים זה פרץ את המסך, אבל בכל זאת הבן אדם נסע ביום ראשון, ועד הנאום זה כאילו מסוים. תראה, דוברי הימין לא מפסיקים להופיע בכלי התקשורת ולהביע את עמדתם. זה לא שסוגרים אותם וחוסמים בפניהם את הדרך, ובאופן טבעי, שלטון נתון לביקורת גדולה יותר מאשר אופוזיציה. זה נכון. זאת אומרת, זה מעין, הבחירות האלה הן באמת, מה שנקרא בארצות הברית, בחירות אמצע הקדנציה. כאילו, אחרי שנתיים. ובאופן טבעי, הבחירות האלה הן לעומתיות לשלטון. זה נכון. אבל מה שאת רואה היום, מה שאוזי אמר, המאוס הזה, מאוס במרכאות, זאת אומרת, אני חושב שביום הבוחר, יכול להיות שיהיה איזשהו מרד נגד הסוהרים, מה לעשות? אבל פה בעניין הזה אני רוצה לשאול אותך, אוזי, תראה, יכול להיות שמאמרי הדעות השתלטו על עמודי החדשות, ובעניין הזה אולי אמנון לורד צודק, כי במקום שהציבור הישראלי יפתח עיתון ויקבל... אני אף פעם לא צודק, אני רק אולי צודק. אולי צודק, אוקיי. ויקבל חדשות ומידע, הוא מקבל מאמרי פרשנות שהופכים לכותרת ראשית. זה דבר נכון שמתחבר בכלל למצב של התקשורת בשנים האחרונות, שמערבבת לחלוטין, חוץ מאשר שני עיתונים, מקור ראשון מצד אחד והארץ לטעמים מצד שני, מערבבת בין דעה לבין ידיעה. זה נכון. האופן שבו ניקח את ישראל היום, ממצג את התכנים שלו שהם מאוד פרו-ביבי, הוא בדיוק מקביל לאופן שבו ידיעות אחרונות, שהוא באופן בזוי לדעתי מבחינה עיתונאית, תוקף את ביבי, איכשהו מייצג אותם בעיתון, גם בצורה שבה הוא מגיש את החדשות, ובוודאי בעמודי הדעות, בתורי הדעות. אבל זה ככה, היום העיתונות, כדי, בכלל זה פונקציה של דבר אחר לגמרי, של קיומה של הרשת, שמתחרה בתקשורת המסורתית, והמותר שיש לעיתון המודפס, זה להעשיר ולהרבות בעמודי הדעה, בתורי הדעה, כי את האינפורמציה אפשר לקבל 24 שעות קודם לכן ברשת, וזה באמת גולש היום לעמודי החדשות, אבל זה חלק מתופעה תקשורתית כללית, לא נוגע דווקא לבחירות. כן, אבל יכול שביום שאחרי התקשורת תצטרך להקוט על חטא ולהגיד לעצמה, אנחנו
לפחות חלק מהתקשורת, אם לא כל התקשורת, חטאנו לאמת ולעבודה העיתונאית ולאינטגריטי העיתונאי שלנו? את נאיבית. אנחנו לא נקיע על חטא. אני חושב שלא נקיע את החטא. עוזי אמר ששנינו לא שייכים, לא מייצגים את הציבור, וגם עוזי לא מייצג את התקשורת של היום. הוא שייך לתרבות קודמת שבה הוא יכול היה אפילו לייעץ לי במשברים משפטיים שמקור ראשון היה מעורב בהם, ואני התייעץ איתו למרות שהוא מהצד השני. אני לא חושב שהיום יש תופעות כאלה. אני לא יודע, אבל אני באמת לא יודע. אני גם חושב, באמת אנחנו צריכים להזהיר את עצמנו. גם בתוך ידיעות וגם בתוך ישראל היום, יש עיתונאים אינדיבידואליים שחלק מהם לא מקומנף. אז אני רוצה לשאול אותך, מה חלקו של נתניהו במצב האנומלי הזה של העיתונות הישראלית? הרי גם הוא תורם תרומה, נגיד ככה, לא בלתי צנועה. במצבה של התקשורת? לא, בזה שהוא במה שקורה, יזם את הקמת שמנהל ישראל היום. זה מה את מתכוונת? בכך שהעיתון הזה תראה, שתומך ברור, בו באופן מובהק נתמך על ידי התורם הכי גדול שלו. בזה שהוא יזם את, או שאדם מקורב אליו יזם את הקמת ישראל היום, אז בוודאי הוא יצר תחרות כלכלית שפגעה בבסיס העסקי של העיתון הגדול במדינה, והדבר הזה יצר מלחמת גוג ומגוג. לא, תחרות בבסיסה דבר טוב, בטח בעולם העיתונות. תשמעי, לפני שישראל היום נכנס לתמונה, נדמה לי שידיעות אחרונות אחז באיזה 60 ומשהו אחוזים מציבור הקוראים בארץ. זה היה דבר, זאת הייתה אנומליה. ועכשיו המצב הוא לא אנומלי? שעיתון שממומן על ידי אזרח של מדינה אחרת, אוהב ישראל ואוהב נתניהו ככל שיהיה. אין לך עיתון אחד שיש לו שליטה כזאת ללא מצרים על השוק. אני זוכר בעניין הזה, קודם כל היו לי שתי חוויות של שיחה עם הממונה על ההגבלים העסקיים. אחת לפני 10 שנים או קצת יותר אפילו, כשהיה דרור שטרום, ואז הייתה הבעיה של ידיעות אחרונות, היה גם איזה חוק שניסו לקדם יובל שטייניץ, תומי לפיד ותמר גוז'נסקי, שיחייב את ידיעות אחרונות מלי להתפצל באיזושהי צורה. אתה זוכר דבר כזה? לא זוכר. כן, היה דבר כזה, ב-2002 או משהו. תמר גוז'נסקי לא נבחרה. בקיצור, העסק הזה ירד. בכל אופן, זה העסיק את הממונה על ההגבלים העסקיים בתקופה של טרום ישראל היום. אחרי זה היה הסיפור של מקור ראשון, ונפגשתי עם ממונה חדש, הנוכחי, גילו, והיה צריך לשכנע אותו שמקור ראשון לא הולך להצטרף לאיזה מונופול שיפגע בחופש הביטוי. בעיניי זה היה נראה מגוחך נורא, שפתאום אנחנו במקור ראשון היינו צריכים להתגונן שחס וחלילה אנחנו לא הולכים להשתלט על כל ציבור הקוראים במדינה. טוב, כך או אחרת, אני רוצה להכניס פה עוד שאלה שנוגעת דווקא לכיסוי של ראש הממשלה בנימין נתניהו, הסרטונים והענייני המשפחה הפרטיים שלו שקיבלו תהודה סביב פרסום דוח המעונות של ראש הממשלה, אבל אתמול אני ראיתי קטע מתוך ראיון שישודר כנראה בערוץ 24, שבו נתניהו והגברת שרה נתניהו יושבים יחדיו בראיון לעודד מנשה, מי שאמר שצריך להותיר את המשפחה מחוץ לעניין, הרי מפמפם את המשפחה בכל מיני... זה ללא ספק. נתניהו משחק פה משחק כפול. הוא או בעל כוחו או ביוזמתו, בהחלט מוביל את רעייתו לחזית הבמה, שבה עליה מתנהלת מערכת הבחירות, או בכלל החיים הציבוריים. אגב, אתמול יום האישה הוקדש בין השאר לנשות הליכוד, אבל לשרה נתניהו, הוא הייתה במוקד האירוע. Good for her. הוא נותן יד בדרך כלשהי לזה שהיא בהחלט תהיה במוקד העניינים, ולכן זה לגמרי לגיטימי לסקר את ההתנהלות שלה גם בתוך הבית. וכשזה הסיקור הוא שלילי, הוא לא נעים לו, אז הוא צועק גוואלד, תתקפו אותי, לא את אשתי. זה באמת, מי משתכנע מזה? כמו, אני לא מכיר את הרעיון הזה, את הפרומו שלא הספק לראות, אבל זה רק דוגמה אחת. זה שודר אתמול במסגרת חדשות 2. תראי, בעניין של סיקור אינפורמטיבי, באמת, אם אשתו של נתניהו, שרה, היא מעורבת בחיים הציבוריים, אז זה לגיטימי. אני חושב אבל שהכיסוי הוא חרג לכיוון של דמוניזציה, פשוט מאוד. זאת אומרת, אני חושב זה יצא מפרופורציה. העניין זה הרי כדור השלג התחיל מהנושא של מחזור בקבוקים. לפי דעתי, כאשר הדבר הזה תופס
את הכותרות הראשיות במערכת בחירות מהסוג הזה, זה חסר כל פרופורציה. כן, ואיך אנחנו אומרים תמיד, הציבור ישפוט ביום פקודה. עוד שבוע ימים ועוד יום אחד. עוזי בן זמננו, לא, תודה רבה. תודה רבה. לשניכם.